ולחיצה נוספת אמורה להפעיל את החזור הביתה. אני עם ה-H20 Age, השדרוג האולטימטיבי לרחפן ה-H20. הדבר הזה זה בערך הרחפן מתחילים הכי טוב שאני יכול להציע לכם, והוא ממש חדש, הוא הגיע עכשיו, ואני אסביר למה. ה-H הזה שאתם רואים פה, זה אומר שהרחפן שלנו שומר גובה. הוא יישאר בדיוק כמו שאתם רואים פה בתמונה, באותו גובה שבו אנחנו משחררים את הסטיק. אז זה משאיר למתחילים את האפשרות רק לשחק עם התזוזה במרחב, וזה מדהים, וזה דומה מאוד למה שאמרתי לכם, עם איך לתת לאנשים אחרים להטיס לכם את הרחפן בלי לרסק אותה, את הרחפן. רק שפה כמובן הרחפן יעשה את זה בשבילכם. אז בואו רגע נמריא ונראה בדיוק איך הדבר הזה עובד. אני אסביר לכם על כל האפשרויות שאפשר לעשות ברחפן הזה. אני אחבר את הכבל הקטנטן הזה שעוד שנייה אני אצטרך לעבור שינוי במשקפיים כדי לראות אותו. בואו נראה. אחד הדברים המעניינים ב-H20 זה שיש כפתור on-off, גם בקודם היה, זה נמצא פה מאחורה. וכל מה שאנחנו צריכים זה להפעיל גם את השלט וגם את הרחפן. משום מה במייקרואים לפעמים צריך להפעיל את ה... רחפן קודם, אנחנו ננסה את שני המצבים ונראה בדיוק. אז למעלה ולמטה אמור לעשות לכם את תהליך הקיול, וברגע שעשיתם את זה אתם יכולים לראות פה נורה ירוקה ונורה על הרחפן. כל מה שאני צריך לעשות כדי להתחיל להניע את המנועים זה ללחוץ על הסטיק השמאלי והוא עולה לכובע מסוים. אבל וואו, וואו חברים, אתם עכשיו רואים אותו זז בגלל מיזוג שיש לנו פה פועל במשרד, אבל מעבר לזה, וגם את זה אני יכול לבטל לפי דעתי, אנחנו מדברים על רחפן שומר גובה מטורף. זה מנצח לפי דעתי את ה-CX10D. וואו. זה פשוט מדהים. אז בואו רגע נראה אותו את ה-H20 מקרוב. זה הרחפן שלכם, כמו שאתם רואים, אני לא נוגע בשלט, הוא פשוט נשאר במקום. משהו פסיכי לגמרי, רחפן מייקרו, הקסקופטר שעומד במקום. יש לנו כמה אפשרויות פה לדברים מגניבים שאנחנו יכולים לעשות. קודם כל מהירויות. מצד שמאל למעלה, אתם לוחצים פעם אחת אתם במצב מהירות 2. בואו נדגים. לא נדרוס אותנו! לוחצים פעם שנייה מצב מהירות 3, וזה המצב מהירות הגבוה ביותר, ואם הוא דומה למה שהיה לנו ב-H20 הקודם, וואו! אז הרחפן הזה סך הכל כנראה יעמוד בתנאי חוץ, ואנחנו נבדוק את זה. יש לנו את ה... אני אשאר במצב מהירות 3, ויש לנו אפשרות לעשות פליפים, בואו נראה לכם איך זה נראה. איזה יופי, פליפ עדין מאוד, לא צריך יותר מדי מקום בשבילו, שימו לב. איזה יופי, הוא גם נותן את העלייה למעלה כדי לפצות על גובה נמוך. אני לא צריך לפחד לעשות אותו בשום גובה, אני עושה אותו מולכם. פשוט מדהים. אולי הפליפ הכי טוב שראיתי, האמת. הוא קצת עולה בגובה, זה כן. ומעבר לפליפים, מצב הדלס, שזה אומר לחיצה על הסטיק הימני. כשאני לוחץ עליו, אני נמצא בהדלס. זה אומר שעכשיו, אם אתם זוכרים את השיעור שלי, הסטיק יעשה בדיוק כאילו הרחפן פונה קדימה, ולחיצה נוספת אמורה להפעיל את החזור הביתה! אין לי מושג איפה אנחנו, בואו נכבה מנועים על ידי לחיצה על הסטיק השמאלי. אני אגיד לכם מה אני חושב שקרה, וזה קורה בהרבה רחפנים ומתקשר לסרטון ההדלס שלנו. מבחן שרידות מספר אחת. אם אתם לא מחויילים בהדלס, כנראה שאנחנו לא עשינו קליברציה בשום צורה, אז זה מה שגרם למצב הזה. בואו ננסה לעשות קליברציה, אם הוא בכלל מקשיב לנו עכשיו. כן, הוא מקשיב לנו. קליברציה, שני סטיקים ימינה לפי דעתי. עשיתי ניסוי עכשיו. יכול להיות שיש לנו התרעת סוללה או משהו. בואו ננסה להמריא שוב. וואו, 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 וואו. H20 אתה משוגע! רשמית. אז במצב הזה אני אגיד לכם מה אני עושה בדיוק עם כל הרחפנים שמגיעים למצב של פסיכוזה מתקדמת. אנחנו נעשה להם כיבוי והדלקה. אז זוכרים את ה-on-off switch? בואו נעשה את זה עכשיו. נפעיל מחדש את השלט. ועכשיו אנחנו עושים למעלה למטה עד שהוא יבצע את הדיבור הראשוני עם הרחפן. ענה ואמרה. והרחפן בסדר גמור, אז אתם רואים שיטת צביקה, שיטת צביקה עובדת. הרחפן חזר לשמישות מלאה, שומר על הגובה, לא מתנהג כמו פסיכופת. אז הכל התחיל מזה שהפעלנו מצב הדלס. בואו ננסה לעשות את זה עוד פעם, והפעם תחזיקו לי אצבעות. אני לוקח את הסטיק הימני ולוחץ עליו. עכשיו אני נמצא בהדלס, אז לא משנה איך אני אסובב את הרחפן. למעשה הרחפן יקשיב לי כמו שאתם רואים. מקודם ההדלס לא היה מקויל, בגלל שלא עשינו קליברציה לרחפן, משהו שאני ממליץ לעשות עם כל רחפן בפעם הראשונה שמטיסים אותו.
בואו ננסה לשנות מצבי מהירות בזמן שאנחנו בהדלס, וזה אפשרי נראה לי. אוקיי, זה אפשרי, אני חושב שאנחנו מצב מהירות 3 עכשיו, וזה כן אפשרי, שימו לב, אני... וואו, אוקיי, אז יש לכם פה עוד פעלול, חברים. יש לכם פה עוד פעלול. וואו, זה פסיכי על כל הראש, בואו נביא אותו אלינו. ה-H 20H, חברים. חוץ מהפשלה עם ההדלס בהתחלה, שהיא בגלל, בעיקר באשמתי, בגלל שלא עשינו קליברציה, עושה עבודה מצוינת, ולחיצה נוספת תחזיר אותו הביתה, הוא חייב להיות בהדלס, זה פעם ראשונה שאנחנו רואים את הפיצ'ר הזה, אנחנו לוחצים עוד פעם על הסטיק השמאלי. סליחה, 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 אני מצטער, הסטיק השמאלי זה נחיתה. רגע, בואו נמרי. אנחנו עדיין בהדלס, הוא מקשיב לנו, אוקיי, הוא זוכר את אותו הדלס, כי בסך הכל חיביתי את המנועים. בואו רגע ננסה להחזיר אותו הביתה עכשיו. אני לוחץ על הסטיק הימני, והנה הוא חוזר אלינו. מדויק מאוד. כל לחיצה על השלט תבטל לכם את המצב חזרה הביתה. אז אם הפעלתם את זה ואתם רואים שזה לא באמת הבית שלכם, כמו שקורה בדרך כלל, עם רחפנים, שלא נדבר על ה-H20 הקודם שברח לנו לכוכב אחר, אתם לוחצים, הוא חוזר אליכם. סליחה, עוד פעם. אתם לוחצים פעם אחת, הוא בהדלס. אתם לוחצים פעם שנייה על הסטיק הימני. והוא חוזר בערך אליכם, כמו שראיתם עכשיו. בואו נעשה עוד ניסוי. הדלס, חזרה הביתה. וזה חברים ביטוי לסרטון הדלס שהראינו לכם, שעם הזמן, כמו שאתם רואים, מאבד מעצמו. אני אבטל את ההדלס לגמרי. אחד הדברים שאני רוצה להראות לכם ברחפן הזה, זה את העניין עם ה... סוללה כנראה שיש לנו עכשיו, ההתרעת סוללה שאני די בטוח שאני רואה אותה דולקת עכשיו. אז אני מעניין אותי לראות... אוקיי, לא, הייתי בהדלס? אז התרעת סוללה והדלס הם אותו דבר. אז זה בדיוק מה שלא הבנתי עכשיו, יש לנו גם התרעת סוללה וגם הדלס. אז שימו לב שאתם במצב הדלס, כנראה שהעיבוב הוא אותו דבר, זה דבר שהוא גם יכול להיות בעייתי ברחפן הזה. אבל מעבר לזה, רחפן מצוין, ה-H20H פה בהטסה הראשונה, אתם יודעים כמה זמן זה טס. אני כבר אומר לכם, מאוד מומלץ. אתם רוצים רחפן מתחילים שאתם לא מתעסקים עם כל הניסויי הדלס, תזכרו, אני אעשה את השטויות האלו בשבילכם. אז זה רחפן שאני מאוד ממליץ עליו למתחילים. השמירת גובה פה היא מהטובות ביותר שראיתי. יש לכם פה, היא עוקפת ה-CX10D, יש לכם פה את כל הטריקים ופלוס טריק נוסף של סיבוב כמו שראיתם במצב הדלס, בהנחה ושרדתם אותו. אז רחפן מאוד מאוד מומלץ. תנו מבט רגע פה בלחיץ של ה-I פה למעלה מצד ימין. או בתיאור של הסרטון כדי לקבל את המחיר לדבר המדהים הזה. כל הכבוד ל-JGRC, אנחנו נעשה עוד סרטונים עליו, ואני מקווה שהוא לא יתאבד לנו ויעוף לכוכב אחר כמו עם הדגם הקודם. אז אני הייתי צביקה, ותודה שצפיתם בסרטון הזה. יאללה ביי!